אני ממש מאוכזבת מהכותרת הזו על שלב המלחמה העצימה ברצועה הסתיים רשמית היום בבוקר. אוקיי, למה? כי החוויה היא שאנחנו רק התחלנו ללחוץ חזק על צווארו של סינואר, עשינו את החיסול המאוד מרשים את זה, הזה, והייתי רוצה עוד מהדבר הזה ולא איזשהו אקורד סיום. אוקיי, אז מבלי להגיד דעתי, אני אגיד לך שבעצם החיסול הזה הוא במסגרת שלב המלחמה השלישי. אנחנו נמצאים בו להערכתי כבר קרוב לשבוע וחצי, שבועיים, וזה בדיוק מה שרוצים לעשות, פשיטות ממוקדות מהאוויר ומהקרקע, במסגרת אותו שלב. אז כך שתדעת, צריך גם רגע להסביר לציבור, ודאי שצופה בנו, שסיום שלב החלק העצים של המלחמה, ובעצם זה נקרא גם שלב המלחמה, זה לא אומר שאנחנו יותר לא נפעל ולא נלחם בעוצמה ברצועה. פשוט בשיטה מעט שונה. אם עד היום תמרנו ממקום למקום וכבשנו שטח ושהינו בו תקופה ארוכה, אז עכשיו זה אמור מעט להשתנות, יותר פשיטות ממוקדות, זאת אומרת אגרוף חזק שאנחנו מנחיתים על אזור מסוים, זה יכול גם להיות כמו שאת רואה מהאוויר. אז זה בדיוק העניין, כשאתה אומר לי גם פשיטות ממוקדות, אני ישר מפחדת על כוחותינו ועל חיילינו. אנחנו יודעים שהדבר הזה יכול להיות קצת יותר מסוכן להם באופן הלחימה. אתה לא מסכים? אז זהו, אני לא בטוח. אני חושב שמה שראינו אתמול, שוב, מדובר על תקיפה מהאוויר, פשיטה ממוקדת לעבר אזור חנונת. פה לא נפגע אף חייל שלנו, והיו קרוב ל-400 מחבלים שנפגעו. אז כן. זה דבר אחד. דבר שני, הנה גם ראינו את זה עובד באזור העיר עזה. פשטנו שם חזק מאוד, עשינו את זה במשך יומיים, עם הרבה מאוד עוצמה, וזה הביא גם איזשהו הישג. זה כרגע מה שרוצים לעשות אותו בצהל, בשבק, בכל מערכת הביטחון, כדי להתפנות לאתגר הצפוני, ואם שם צפויה לנו מלחמה, ואין מה לעשות, צר לי למי שחושב אחרת, כך זה פחות נראה הבוקר, זה משהו שאנחנו צריכים להיערך אליו, להתכונן אליו ולהפנות את הקשב, את עיקר הקשב לגזרה הזאת. כדי לעשות, זה צריך לפנות כוחות. זה, תדעת, צריך דבר סמיכה שאנחנו מושכים אותה מכיוון אחד לכיוון שני, ויש לכך גם איזושהי משלכות. עזה לא בורחת לנו, להבנתי אנחנו בחודשים הבאים, אם לא השנים, נראה היקף פעילות די דומה למה שאת תראי בשבוע הקרוב. כן, אז בוא נדבר באמת על הכניסה הקרקעית ללבנון, צהל בתרגיל שמדמה לחימה בשטח לבנון, מה אתה יכול לספר לנו על זה? שצהל אכן נערך לאפשרות הזאת, ואנחנו גם צריכים להבין את זה, שאפילו עומדת ברמה של הכנה מנטלית רגע, אנחנו שמענו אתמול את אנשי קו הגבול, אומרים בצורה מאוד מאוד ברורה, שאם במהלך החודש הקרוב, לא תהיה איזושהי פעילות אגרסיבית נגד חיזבאללה, שתרחיק אותו משמעותית ממה שנקרא מהחצר האחורית שלהם, הם יפתחו בצעדי מחאה, הם רוצים לחזור, הם רוצים לחזור את הילדים שלהם, הם רוצים לעבוד, הם רוצים ללמוד, לחזור לחיים נורמליים. אחרי את 10 חודשים גריסי, אני חושב שזה כבר בקשה הרבה יותר מלגיטימית, אז מתרגלים את התרחיש, נצטרך לעשות את זה בכוח. והתרחיש הזה, הסיכויים שלו, פחות נכון לבוקר, כפי שאני מבין אותם, יותר גבוהים מסיכוייו של הסכם מדיני עם חיזבאללה. אוקיי, אני רוצה לדבר איתך רגע על מה שקורה במרחב בנימין, שם צהל הורס אזורים בחיזמה, יכול להיות שיש איזשהו שינוי בגישה של צהל? תשובה היא כן. ראש המנהל האזרחי החדש נכנס לתפקידו, קצין השריון לשעבר, שבעצם עם אג'נדה יותר ברורה, שאנחנו צריכים להילחם בטרור. אז את הפעילות הזאת מוביל המנהל האזרחי, מוציא את צווי ההריסה. זה בעצם מבנה ממנו השליחו אבנים לעבר כוחותינו ולפעמים גם לעבר אזרחים. ופשוט החליטו להרוס אותו. אגב, זה מתווסף לפעילות שגם מנהל האזרחי הוביל לפני שבוע באזור בת חפר, שם הרסו חממות מהם ביצעו אש. ולמעשה, לכאורה אני אומר, הבעל של המבנה או הבעל של אותה חממה, הוא לא מחבל בעצמו, אבל עצם זה שהוא נותן מקלט לטרוריסטים לבצע אירועי טרור מהשטח שלו, זה מספיק כדי להרוס את המבנה. ואגב, זה גם הדין היום בעזה, ואני מאוד מאוד שמח שמה שרלוונטי לרצועת עזה, במלחמה בטרור, רלוונטי גם ליהודה ושומרון, באזור בנימין.